איזה אצבעות לי יש, והכל יודעות הן לצייר ולקשקש, גם בטוב מכות הם. הנה בית קטן, בו כיסא וגם שולחן, משקפיים עגולים לי בקצה החותם. חותם. אוקיי, איזה אות זאת? איזה אות זאת? F. פה פה פה. בדיוק. פה פה פה. יפה. איזה אות זאת? זאת אות W. וואו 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 וואו. תראה לי. זה אות R. רע רע רע. תגיד רע רע רע. זאת האות E. E. תגיד E. זאת האות L. לה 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 לה. זאת האות E. E. מצוין. זאת האות G. גה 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 גה. זאת האות B. בא בא בא. מצוין. זאת האות G. גה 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 גה. תגיד גה גה גה. זאת האות D, נכון. דה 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 דה. יניב, באיזה צבע האות D? אדום, נכון. אדום. תגיד אדום. נכון, מצוין. זה האות O. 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 נכון, O. באיזה צבע האות O? נכון, אדום. זאת האות G. גה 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 גה. תגיד גה גה גה. זאת האות R. רע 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 רע. זאת האות L. לה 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 לה. רע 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 רע. L. לה לה לה. תגיד לה לה לה. לה לה לה. אתה יכול להגיד ביי ביי למצלמה? ביי ביי למצלמה. אתה יכול לתת נשיקה למצלמה? Can you throw a kiss? ביי ביי. ביי ביי מצלמה.